לפני כמה שנים אמרתי לעצמי, בגיל שלי, אני בן 87.5 עכשיו, את שלי עשיתי בחיים. הקמתי משפחה שכל אחד שמכיר אותה, דוגל הצלחת בחיים. אני לא יכול להוריש להם הרבה, אבל אהבה ומשפחתיות זה הדבר הכי חשוב. עשית את שלך, בסדר. מה שיקרה, יקרה. בדרך כלל אני בני גרוש, אבל אני שמרתי על קשר טוב גם עם קהלתי לשעבר ובן זוגה, וכמובן עם הנכדים. הסידור היה ששבוע אחד הם אוכלים אצל האמא, שבוע אחד אצל האבא. איפה שהם, גם אני אוכל. אז הזמנו אותם ונסענו לגלובוס סנטר בדרך לאשקלון. ישבנו שם, אכלנו, נהננו מארוחה, וחזרנו הביתה. יש לי ניסיון, כמו שמעת, של 67 שנה כבר של הפגזה, לא היה דבר כזה. זה היה בכמויות אדירות של ירי, אבל בסדר, ירי, אני יושב בממד, אין בעיה. ואז התחיל הטלפון לרטוט והודעות ופה ושם. זה היה לקרוא את ההודעות, אבל כאילו את שומעת את הצעקות. כי היו, תבואו, תצילו, אנחנו שומעים אותם בקומה השנייה, שוברים והורסים, דופקים לנו בדלת, איפה הצבא, איפה הצבא. זה לא היה, אז כאילו את שומעת את הצעקות, את הבכי של האנשים, וזה היה נורא, כשאת לא יכולה לעשות שום דבר. התקשרתי להודיני, אמרת, אבא, עוד כמה דקות הבטריה נגמרת לי, אני נכנסת מתחת למיטה. שלחתי הודעה לדקלה, דיברתי עכשיו עם הודין, פה, מה איתכם? אנחנו נעולים בממד. לא פחדתי, לא חששתי לחיי. אפילו בשלב מסוים פתחתי את נשן גיאוגרפי, כשאני עובד להסתכל על זה. כל הזמן חשבתי על עודין. כי עודין גר לבד, עודין ודקלה והמשפחה, הם גרו כאילו בשורת הבתים הכי קרובה לעזה. זה, כל השורה האחורית של אורך הכביש האחורי היו שם, אבל אמרתי, בסדר, יש שם שני גברים, יש להם אחד מיליון תמיכה, עודין לבד. וכל הזמן חשבתי עליה. מה היא עושה? אי אפשר להתקשר אליה, היא לא יכולה להתקשר לאף אחד. היא אמרה לי, אני נכנסת מתחת למיטה, וזה מה שהציק כל הזמן. ו-12:30 סגרו לנו את הטלפון, זאת אומרת, לא הייתה תקשורת. עד 11:30 בלילה, עם המחשבות. ב-11:30 באמת דפיקות בדלת, חזקות מאוד. דוגל זה ברי. דוגל וברי, המחבלים לא יכולים לדעת את השם הזה, והבנתי שאני יכול לפתוח. עומד חבר משק מהכיתת כוננות, עם שלושה חיילים אחריו, עמוסים וחמושים. דוגל, 10 דקות, תיקח דברים לאוטובוס, מפנים את הקיבוץ. הם כולם החליטו לשמור ממני בסוד את הסרט שהיו שראו בפייסבוק. המשפחה שראו כל השבוע הראשון בפייסבוק, זה המשפחה שלי. דקלה מחזיקה את הילדים, ואת נועם שפצוע, ואחר כך שהם מוליכים את תומר עם רובה להגיד תפתחו, זה המשפחה שלי, והם לא רוצו שאני אראה. אז אמרתי, סליחה, אני כבר מבוגר, כל מה שאתם יודעים, תספרו לי, אני לא יכול שלא תספרו לי. כשהמחבלים דוחפים את תומר קדימה, אמרתי, זה מספיק לי, אני לא יכול לראות יותר. ואז נסענו ביום שישי הזה למשמר העמק, וכשאנחנו יורדים לאוטו, אז הבנות עוטפות אותי, אבא מצאו את הגופה של דקלה. ואז ב-11 מגיעים לי ויורם, עוטפים אותי ומספרים לי שמצאו את הגופה של תומר. ואז אני עד החזקתי ואז ממש פרצתי בבכי, כי היה לנו, יש לי קשר טוב עם הילדים, אבל איתו עם שלושתם. אבל איתו באמת כך, הוא היה מין, הם כבר אחרי צבא, הוא היה בן 17. לא נפגשנו יום-יום. הם העיסוקים שלהם, פה ושם, אבל יחסים מאוד מאוד טובים. אני יושב בשורה ראשונה ומכניסים שני ארונות. וזה היה נורא. ואחר כך התחילו, הלכו להוציא את הארונות, אז אני פשוט לחות הלכתי, הארונות היו על איזה שולחן קטן, אז הלכתי לישן קצת על
על הארון של תומר, עד שהזיז אותי ולקחו. אני עבדתי 35 שנה בנוי. אמרתי, קיבלתי אותו 3 דונם דשא, השארתי 70 דונם פלוס, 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 פלוס. אני רואה נוי, כן? אז ישר אמרתי להגנה, מתי חוזרים? אני על המקסחת.